בואו נדבר על הטעות המטומטמת שתגרום למכבי תל אביב לאבד את הפיינל פור. לפני תשעים ימים בולדווין קרא את האמסטרים. קורה. והסברתי על זה בסרטון נפרד, ושם אמרתי... בולדווין אמר שהוא יחזור למשחק הבא, מה שכנראה לא יקרה כי ממוצע החזרה הוא מינימום 11 ימים. מינימום 11 ימים, לקרע קטן. ואנחנו לא יודעים איזה גודל היה הקרע של בולדווין. עכשיו כצוות רפואי יש המון בעייתיות במצב כזה. מצד אחד השחקן רוצה מאוד לשחק, והוא אומר לפעמים משקר שהוא מרגיש טוב. בנוסף ההנהלה, הצוות המקצועי ואפילו האוהדים לוחצים עליך להכשיר את השחקן כמה שיותר מהר, למרות הזמן הטבעי ריפוי של רקמה. ומצד שני הצוות הרפואי חייב להיות המבוגר האחראי, שצריך לתת את הזמן להחלים כמו שצריך. ולחזור לשחק תשעה ימים בלבד אחרי קרע באמסטרינג, שהספרות מראה שהמינימום הוא 11, זה פשוט משוגע. עכשיו, הטעות הזאת עוד יותר גדולה כשאנחנו מבינים שיש להם עוד משחק. אז למרות הקושי של לשחק במגרש הביתי שלהם, אני באמת לא מבין למה לא להקריב את משחק 4 ולשחק את משחק 5 עם סגל יותר טוב. במיוחד שהמשחק הבא הוא ב-8 למאי, שזה כבר 15 יום מהפציעה. ההבדל בין 9 ימים ל-15 יום בפציעה כזאת הוא המון. עכשיו, לא שאני אומר שפיזיותרפיה שעוד 6 ימים הייתה עושה את בולדווין כשיר לגמרי, אבל זה בהחלט מעלה את הסיכויים. יש מקרים בעבר שראינו ששחקנים חזרו מהר יותר משחשבנו. כמעט תמיד זה קורה במקרים של פציעות ברצועה, ולא במקרים של פציעות בשריר או גיד. וזה זמן טוב לדבר על ההבדל ביניהם. התפקיד של שריר וגיד זה להניע מפרקים, להזיז את הגוף שלנו. לעומת רצועה שהתפקיד שלה זה לייצב, רצועה מחוברת בין שתי עצמות. כאשר שריר נקרע, גם אם זה מעט ממנו, יהיה מאוד קשה ומאוד כואב להזיז מפרקים, אם בכלל. וזה לעומת רצועה, שכמו שאמרנו התפקיד שלה לייצב, והרבה פעמים המפרק יציב גם בלי הרצועה. ככה שהרבה פעמים בפגיעות ברצועה המפרק יציב, ורוב הניהול של הפציעה שלנו הוא כנגד הנפיחות שנגרמה בפציעה. ובמצב כזה יש כדורים, זריקות ואפילו שאיבת נוזלים מהמפרק. ותכלס, גם בעזרת כיבועים וחבישות אפשר לעשות המון כדי לעזור ביציבות של המפרק, במידה ויש חוסר יציבות. אז בשריר יהיה חוסר יכולת או הרבה כאבים בהנעת המפרק. בזה אי אפשר לעזור, לעומת ברצועה, שיהיה לפעמים חוסר יציבות, שגם בזה אפשר לעזור הרבה. אז זה ההבדל בגדול, ואנחנו יודעים שבפציעות בשרירים או גידים, אנחנו נצטרך את כל זמן ההחלמה הטבעי של הרקמה, כדי שהיא תחזור לעצמה כמו שצריך, ויהיה אפשר להניע את המפרע כמו שצריך. לעומת רצועות, שהפציעה פחות תלויה במצב הרקמה עצמה ובהחלמה שלה, אלא יותר ביציבות המפרק, ככה שלוחות הזמנים פחות נעולים. עכשיו בואו נדבר בכלל למה קוראים מחדש שריר שריר מורכב מהמון המון סיבים, ובקרעים קוראים חלק מהם, או אפילו רוחבי, את כולם. כאשר סיב שריר נבנה מחדש, הוא לא חוזר בדיוק למה שהוא היה לפני הקרע, אלא סוג של רקמה צלקתית כזאת, בדומה לצלקות על העור שלנו. עכשיו, הרקמה הצלקתית הזאת הרבה פחות גמישה והרבה יותר רגישה לקרעים. בגלל זה קרעים בשרירים, גידים ורצועות, הרבה פעמים נוטים לחזור. תכלס, יש המון מה לעשות כדי להפחית את הסיכוי לקרעים חוזרים, אבל על זה נדבר בסרטונות. סליחה. <חף>